עולמו של נוני. הגוף שלי. איפה העיניים? עיניים. עיניים. העיניים מסתכלות. איפה העיניים? הנה העיניים. עיניים. איפה האף? הנה האף. אפצ'י. אף. האף מריח. איפה האף? הנה האף. אפצ'י, אפצ'י, אפצ'י. אף. איפה הפה? הנה הפה. אוי. הפה שורק. איפה הפה? הנה הפה. פה. איפה הפנים? עיניים, אף, פה. העיניים מתבוננות בבננה. האף מריח את הבננה. והפה נוגס בבננה. איפה האוזניים? הנה האוזניים. האוזניים מקשיבות. איפה האוזניים? הנה האוזניים. אוזניים. איפה השיער? הנה השיער. שיער. איפה השיער? הנה השיער. שיער. איפה הידיים? הנה הידיים. יד שמאל,
יד ימין, ידיים. איפה הידיים? הנה הידיים. ידיים. בואו נרים ידיים. ידיים. אוזניים. שיער. ידיים למעלה. על השיער. על האוזניים. נוריד ידיים. איפה הרגליים? הנה הרגליים. רגליים. הופ! איפה הרגליים? הנה הרגליים. רגל שמאל. רגל ימין. רגליים. רגליים. איפה הבטן? הנה הבטן. בטן. איפה הבטן? הנה הבטן. איפה הכתפיים? הנה הכתפיים. כתפיים. איפה הכתפיים? הנה הכתפיים. כתף שמאל. כתף ימין. כתפיים. בואו נרקוד. בטן. כתפיים. רגליים. נמלא את הבטן. נרים את הכתפיים. ונזיז את הרגליים. עיניים, אף, פה, שיער, אוזניים, כתפיים, בטן, ידיים, רגליים. עיניים, אף, פה, אוזניים, שיער, כתפיים, ידיים, רגליים. בטן. הגוף שלי. להתראות לכולם. להתראות.
החברים של נוני. עיניים. בואו נצייר עיניים. קודם נצייר פנים. נצייר אף ונוסיף פה. ועכשיו שתי עיניים. בתוך העיניים יש אישונים. ומכסים אותן האפאפיים. בקצה האפאפיים יש ריסים. אפאפיים וריסים. מעל העיניים יש גבות. יש עיניים בכל מיני צבעים. חומות, כחולות, ירוקות, יש גם עיניים בכל מיני צורות, מלוכסנות, גדולות, וקטנות. יש עיניים עם משקפי ראייה. ויש עיניים עם משקפי שמש. העיניים יכולות למצמץ לאט ומהר. אפשר לפקוח את העיניים לרווחה או לסגור אותן קטן קטן. כשהעיניים פקוחות הן מביטות. וכשעצוב, זולגות מהעיניים דמעות. וכשטוב לנו, העיניים שמחות. כמה טוב שיש לנו שתי עיניים. להתראות עיניים. רגליים. שלום. מה מסתתר מתחת לחצאית? אולי האוזניים? לא. הנה הן למעלה.
אולי הידיים? לא. הנן בצדדים. אולי החצאית מסתירה את הבטן? לא, היא מתחת לחולצה. אז את מה מסתירה החצאית? כמובן, את הרגליים. לבני אדם יש שתי רגליים. רגל שמאל ורגל ימין. בקצה כל רגל יש כף רגל. בכל כף רגל יש חמש אצבעות. בוהן ואצבעות הרגליים. מעל לכף הרגל נמצא הקרסול. מעל הקרסול נמצאת השוק. ובסופה הברך. והכי למעלה, הירך. הרגליים יכולות להתכופף, לקפוץ, לרקוד. או סתם ללכת. גם לבעלי חיים יש רגליים. לחלקם יש שתי רגליים. לחלקם ארבע רגליים. לחלקם המון רגליים. ולחלק אין רגליים כלל. לחסידה יש רגליים דקות. ולפיל רגליים אבות. דקות, אבות. לג'ירפה יש רגליים ארוכות. ולארנבת רגליים קצרות. ארוכות, קצרות. והנה עוד רגליים ארוכות. של מי הן? של הילדה. להתראות רגליים. להתראות!